איזה בחור אחד לפני 3 שנים, תקשיבו טוב למעשה הזה, 3 שנים מדבר איתי, אומר לי, תקשיב, לא משנה מאיפה, לא משנה כלום, שאני לא ארמוז, שלא ידעו, שלא שום דבר. מבטיח לכם שאתם תהיו באלם מהסיפור הזה. אומר לי, משפחה נורמטיבית, ננשוי לאישה, 2 ילדים. חברים שלי שכנעו אותי, רבנו, לא רציתי, השמד, לא רציתי. בוא איתנו טיול, 2 שבועות, תאילנד. לא 1 חודש, 2 שבועות רק. לא, וזה אשתי, זה לא מצא חן בעיניה, לא זה. בחור שהוא מסורתי, לא עכשיו איזה חילוני ש... כן, מישהו שהוא רחוק. בחור מסורתי. לא רוצה, כן רוצה, תבוא פעם בחיים, בוא נשתחרר קצת, בוא זה, עובדים כל השבוע. אשתי, מה את אומרת? לא נראה לי, וזה, אני יודעת שאתה בעלי, אני סומכת עליך, אתה נאמן, אתה טוב, אתה... אין עליך. תקשיבו טוב. שכנעו אותו החברים בסוף. 4 חברים הוא החמישי, כולם טסו לתאילנד, כולם. מגיעים ל... למחוז הזה שם, הקופיפי, מתחילים, כל אחד, זה קונה את המתנות, זה קונה יום, יומיים, הכל טוב, טיולים. יש משהו שנקרא שם פול מון, יש כזה דבר, איזה מסיבה, ירח, פול מון כזה ירח, יש איזה מסיבה כזאת. ככה הוא הסביר לי, כאילו שאני מבין בזה משהו, בהשתבח שמו שלא הייתי שם, גם שהייתי רחוק, לא הייתי שם, ברוך השם. והוא מסביר, הוא אומר לי ככה, תקשיב רבנו, התעוררתי בחוף אחרי כל הלילה שהייתי ואני בקושי זוכר מה עשיתי. באו חברים שלי, אמרו לי, תקשיב, בוא נלך לאיזה יכטה. יש פה יכטה עכשיו עוברת, היא חוצה את החוף, בוא נעלה עליה. לא, וזה, יש לי מחלת ים, ניסה לשכנע אותם, לא עבד לו. הוא כבר הבין שעבר עליו משהו לא בסדר, תכף תבינו מה קורה. הוא עלה בסוף איתם על הספינה, ועם היכטה גם בא איזה שכטה. ועוד משהו, ועוד כוסית, ועוד זה, ועוד פה. אתה רוצה, אולי נעשה, נביא לך איזה מישהי ככה שתעשה לך זה וזה, לא, לא, מה פתאום, רק אשתי. אז זה כבר ביחטה, זה כבר עוד שחטה אחת, זה כבר עוד משהו, זה כבר עוד זה, והבן אדם נאבד לגמרי. אתם כבר מצליחים לתאר לכם מה היה בכל הסיפור הזה, וכל מה שקרה, וכל מה שזה. נגמר הטיול, נגמר הכיף, נגמר הפן. הוא חזר לארץ, הוא אומר לי, 3 ימים אני לא מפסיק להכיר, רבנו, 3 ימים, 3 לילות, אשתי לא מבינה, השתנה לי הצבע בגוף. הלכתי, עשיתי בדיקות, גיליתי שנדבקתי במחלת האיידס בתאילנד. פעם אחת! התחלקות אחת! התחלק כל החיים. ואיך זה קרה לו? החברה המקולקלת, הרעה, שהוא היה בה. הולכת חכמים יחכם, רואה כסילים, יהיה רוע. יהיה לו רע! הוא כבר התגרש, אתם מבינים שאף אחת לא יכולה להיות איתו יותר, כי הוא נשא של המחלה הזאת. אתם לא מאמינים, ואני רוצה להגיד לכם משהו, הדברים האלה קורים כל יום. אדם נמשך אחרי אנשי עירו, הוא בריאה. הוא נמשך אחרי מי שמדבר אחרי אנשי מדינתו, הוא נמשך!